אז ערב טוב, חברות יקרות. אנחנו רוצות להתחיל את פרק למתת היום, פרק למתת בתניה. כמובן שתמיד אני אומרת לבנות החדשות שמחסירות 39 פרקים, אבל המיוחד בספר התניה, שכל פרק שאנחנו לומדות הוא תמיד רלוונטי, והוא תמיד מדבר על מה שאני צריכה לשמוע. והדבר המדהים שאני חושבת שקורה לי בזמן האחרון, שהוא תמיד נושק לפרשת השבוע בצורה מטורפת. אני ממש, אנחנו נמצאות בפרק, כאילו בעל התניה הולך איתי. ואני אומרת, וואו, בשבת אני קורא את הפרשה, וזה מתחבר לי. וערב טוב, וזה פשוט מדהים לראות איך הזמן, כתוב שצריך לחיות עם הזמן. לחיות עם הזמן זה לחיות עם פרשת השבוע. זה פשוט מדהים לראות איך שזה עובד ביחד. אבל אנחנו כבר בפרק למתת, ואנחנו עוסקות בכוונת הלב. אנחנו עוסקות בעבודה פנימית, שספר התניה לוקח אותנו לתוך המקום האמיתי, הפנימי שלנו, ההסתכלות פנימה, הצמיחה הפנימית, איך אני צומחת, איך אני גודלת, מי בפנים. ואני אפתח בסיפור, כדי שנבין על מה אנחנו מדברות היום. ישבו קבוצה של חסידים בהתוועדות, וערב טוב. ואחד החברים ביקש מהם ברכה לרפואה. מה, אני צריך ברכה לרפואה? אז הם, החברים אמרו, מה אנחנו? תחכה שהרבי ייתן לך ברכה. מה אתה רוצה מאיתנו? זה היה תלמידי בעל התניה. היה שם הנכד של בעל התניה, הצמח צדק, הרבי השלישי של חב"ד, והוא אומר להם, אתם יודעים שמה שהתוועדות חסידית יכולה לחולל, אפילו מלאך מיכאל לא יכול לפעול. אז אם אנחנו רוצים לבקש רפואה ליהודי, אנחנו, קבוצה של יהודים, יש לנו כוח יותר ממלאך. ממלאך מיכאל, שכל תפקידו זה חסד. אז כדי להבין, נפתח בשאלה, מי נעלה יותר, יהודי או מלאך? מה אתם אומרות? יהודי. יהודי, פשוט לכם. כי יהודי יכול לעשות מצוות, מלאך יכול לפעול. הוא לא יכול לעשות מצוות. יפה. טוב, בואו נראה עוד מעט ונעמיק במה שאתם אומרות. אבל זה מעניין שזה פשוט לכם, כנראה למדתם תניה, אבל אנחנו נבין את זה קצת לעומק. נבין את זה קצת לעומק. אבל הנקודה היא שקודם כל נברך את כל מי שזקוק לרפואה, שאנחנו פה יכולות ויש לנו כוח להתפלל עבורם, אז נבקש לרפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל. אמן. שיהיה רפואה שלמה לשחר בן נילי. אמן. שיהיה רפואה שלמה לאיתי בן עידית. אמן. שיהיה רפואה שלמה לדניאל בן סופי. אמן. לחיה יהודית בת ורדה. אמן. רפואה שלמה ל... לרבנית שלנו, אסתר בת רחל. אסתר בת רחל. מלווה מה... מה יש לה? בקה, אוקיי. רפואה שלמה לאסתר, בת רחל, רפואה שלמה. רפאל בן אבלי. ומגי בת רינה. שמחה בת רחל. אביבה בת זיינה. דניאלה בת סילביה. לכל החיילים שלנו. אמן. לכל החיילים שלנו, שיחזרו בריאים ושלמים הביתה בגוף ונפש. וכל החטופים שיחזרו הביתה, ולכל עם ישראל שיהיה רפואה שלמה.
אז זהו, אז אנחנו רוצים רגע להבין בפרק הזה שאנחנו עוסקות בו, איזה עבודה נדרשת מאיתנו? אמרתם שאנחנו יותר ממלאכים? אז איזה עבודה נדרשת מאיתנו כדי להיות יותר ממלאך? על איזה עבודה אנחנו בכלל מדברים? אבל בואו נתחיל עם הפרקטיקה. לאחד הרבנים ששמעתי אותו, הגיע זוג. התקשר אליו הבעל, והוא מספר לו שהוא נשוי בפעם השנייה, יש לו ילדים משלו, מהזוגיות הראשונה, אשתו הגיעה עם הילדים מהזוגיות השנייה, שניהם נישאו, בנו בית באיזשהו מקום פסטורלי כדי לייצר לילדים חיים חדשים, חוויה חדשה, והוא אומר לו, לצערי, הנישואין עלו על סרטון. אשתי רוצה לעזוב את הבית, היא כבר מצאה לה מקום אחר, היא סוחרת איזושהי דירה, היא רוצה לעבור הכי רחוק ממני. והיא מבקשת מהרב שידבר עם האישה. אז הרב אומר לו, שאני אדבר עם האישה. איך אני קשור לאישה? אז הוא אומר לו, היא שומעת את ההרצאות שלך. אולי אם תדבר עליה, זה ישפיע עליה. תדבר איתה, זה ישפיע עליה. אומר לו הרב, אני רוצה להגיד לך משהו, אני שומע אותך, אני שומע את הכאב שלך, אני שומע את הצער. ליבי על הילדים, ליבי עליך, אבל אני רוצה לבקש ממך משהו. אני אדבר איתה בעוד חודש. בחודש הקרוב אני מבקש ממך לעשות דבר אחד. בכל יום לתת לה, בכל שבוע לתת לה 3 פעמים מילים טובות. מחמאות. אומר היהודי לרב, אני לא מסוגל. על מה אתה מדבר? אתה יודע באיזה מצב אנחנו נמצאים? שאני עכשיו אומר לה מילים טובות, זה כאילו לא שייך, אנחנו לא, זה לא שייך בכלל. אז הרב אומר לו, אתה יודע שיש בגמרא סיפור על רבי חייא, שאשתו הייתה אישה לא קלה, יוציאה לו את המיץ, איך שאומרים. ויום אחד התלמיד שלו ראה שהוא קונה לה משהו, והוא עוטף לה את זה בסודה, הוא עוטף לה את זה יפה, כדי להביא לה הביתה, כדי לשמח אותה. אז אומר לו התלמיד, מה? לאשתך? איזה חוצפן כאילו, כן? אבל לא משנה. כנראה הם היו מאוד קרובים, או שכולם ידעו שיש לו בבית איזה... אז הוא אומר לו, לאשתך אתה גם מביא מתנה וגם עוטף לה את זה בסודר, כאילו, לא להגזים. כולם יודעים מי זאת אשתך. אומר לו רבי חייא, דיינו שמגדלות את ילדינו ומצילות אותנו מן החץ. דיינו במה שטוב באישה, באישה שלי. מה הוא עשה? הוא הפעיל מוח על הלב. הלב שלו רותח, זועם, כועס, מאוכזב. המוח מחפש התבוננות שכלית מה הטוב שיש בה. בואו רגע נעזוב את הסיפור הזה, ואני לוקחת אתכם רגע לפרשה, ותראו איך זה הכל מתחבר בצורה מיוחדת. אנחנו בחיים שלנו חווים עליות וירידות, ולפעמים אחרי עלייה גדולה, ואחרי הצלחה גדולה, או חיבור מיוחד לבעל, חיבור משפחתי מיוחד, פתאום פק נחיתה, פתאום יש נפילה, אתה לא מבין מאיפה זה בא. זה יכול להיות נפילה במצב רוח, יכול להיות איזושהי סיטואציה שמאחירה את האווירה, ואתה אומר, וואי, הכל היה שיא השלמות, על מה זה נופל עכשיו? מה קרה? ופתאום משהו שאת לא מבינה, וכל החיים שלנו בעצם זה איזושהי מטוטלת
שאנחנו עוברים מטוב, לפעמים לנחיתות כאלה, ואנחנו נעים בין הטוב, לפעמים למוטב, או לרע יותר. והתחושות האלה הן קשות. היינו רוצים שזה יהיה פשוט יותר. מאיפה בא לי עכשיו הנפילה הזאת במצב רוח? לפעמים זה בכלל בלי שום התראה. את לא מבינה בכלל מאיפה זה מגיע. ואת במתח, ואת מודאגת, ואת מנסה להגיד, ממה אני מודאגת? לפעמים אני לא יודעת, לפעמים אני גם מוצאת סיבות, כי זה לא בעיה להיות למצוא סיבות, כן? ובאיזשהו מקום אנחנו חיים ונעים כל הזמן במסע הזה. ובואו נראה, פרשת שבוע קורה דבר שמזעזע את עם ישראל. עם ישראל היה נמצא בשיא קריאת ים סוף. הקדוש ברוך הוא מתגלה להם בהר סיני. הם מקשומים את הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוקיך, עשרת הדיברות, דבר שלא היה וגם לא יהיה, שנשמע את קולו של השם. כל עם ישראל עומדים שם ושומעים את פי השם. ואחרי כזאת עלייה והתרוממות הרוח, משה רבינו הולך, אומר להם, עוד 40 יום אני יורד עם לוחות הברית שהקדוש ברוך הוא כותב. פעם אחת יחידה שהקדוש ברוך הוא מביא את לוחות הברית שהוא כותב. איזה התרגשות, סי, זה לא ספר תורה. הכנסת ספר תורה, אנחנו רואים, הלב שלנו רוקד. הכנסת ספר תורה, בן אדם עושה, הוא מתרגש, הוא מרגיש את העוצמה של הקדושה. אז תחשבו מה זה לוחות הברית שהקדוש ברוך הוא כותב אותם, לא סופר סתם. משה רבינו אומר להם, עוד 40 יום אני יורד. והנה אחרי 40 יום, הם סופרים את היום שהוא אמר להם, אני יורד. אז הוא יורד באיחור של כמה שעות. והשטן מקטרג. בא אליהם השטן ואומר להם, למי אתם מחכים? משה רבינו הלך, לא יחזור. ראיתם פעם מישהו יורד מלמעלה? תגידו, נראה לכם שהוא ירד? מה אתם דמיינים? והוא מראה להם את המיטה של משה רבינו. השטן מראה להם את המיטה של משה רבינו. והם באים לאהרון, מה? בשביל מה הוא העלה אותנו, זרק אותנו פה במדבר? מה הוא עושה, משה רבינו? אומר להם אהרון, לכו תביאו את הזהב. הוא חושב שעד שהם, עד שהם יביאו את הזהב מהאנשים, התחילו לריב איתם בבית, משה כבר ירד. אבל אנחנו יודעים שהשטן עובד טוב. הוא ממשיך לעבוד על האנשים, והגברים שולפים את הזהב מהאנשים, מהאוזניים שלהם. אנשים לא היו שותפות לחטא. הוא שולף את הזהב, הם לוקחים את הזהב ורצים חזרה למשה רבינו. לאהרון. אהרון זורק את זה לתוך האש, אבל הוא לא מתכנן שיעמוד שם מיכה, שיש לו טס מיוחד, שעליו כתוב עלה שורו. הטס שאותו השתמש משה רבינו, כשהוא העלה את הארון של יוסף הצדיק מהיאור. והוא זורק את אותו טס מיוחד לתוך האש, ועלה שור, שור עם חיות. לא סתם שור. לא איזה צורה של שור. עולה שור עם חיות. מה הם אומרים? אלה אלוהיך ישראל. הנה, יש לנו תחליף למשה רבינו. רצינו איזשהו ממוצע מחבר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הנה, קיבלנו. ואהרון לא יודע עוד איך לאכול את זה. והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, לך רד כי שיחת עמך. לך תראה, תראה מה הם עשו עם שלך. איזה ירידה. אחרי כזאת עלייה, פאק, נחיתה. ואנחנו יודעים, אם יהיה לנו זמן לדבר על זה, נראה אם עוד רגע יהיה לי זמן, אבל משה רבנו לוקח ומשבר את הלוחות. למה הוא שיבר? וכל זה, זה סיפור מרתק בפני עצמו, ואני רוצה לקחת רגע זווית מדהימה שמתחברת אלינו. כל הסיפור העצוב הזה של הנפילה, שואלים המפרשים, מה הקדוש ברוך הוא רצה להשיג בזה? הרי הכל מתוכנן. הרי הכל ידוע מראש. הרי הקדוש ברוך הוא בונה את התוכנית של העולם הזה.
מה, בשביל מה הייתה, בשביל מה? מה הקדוש ברוך הוא רצה להוציא מכזה חטא, שאנחנו יודעים שאנחנו משלמים עליו עד היום. עד היום, אנחנו משלמים על חטא העגל. אומרת לנו הגמרא, לא עשו ישראל את העגל, אלא כדי ליתן פתחון פה לבעלי תשובה, שנאמר, מי ייתן והיה לבבם זה להיראה אותי כל הימים. למה נעשה חטא העגל? כדי לתת פתחון פה לבעלי תשובה. שבעל תשובה יוכל להגיד, הנה נפלתי, אני יכול לקום. הנה עם ישראל נפלו נפילה קשה ביותר, אבל הם הצליחו לצאת ממנה. והקדוש ברוך הוא אומר, סלחתי כדבריך, אפשר לקום. מכל נפילה. מכל נפילה אפשר לקום. אבל שואלים הפרשנים, למה? כזאת נפילה בשביל לתת פתחון פה לבעלי תשובה? אין דברים יותר נחמדי, יותר קלים מזה? למה זה צריכה להיות כזאת נפילה קשה וכואבת? אפשר היה אחרת. הקדוש ברוך הוא שבנה את התוכנית הזאת יכל ללמד את בעלי התשובה בדרך אחרת. מה כל הסיפור הזה? מה היה כאן? כדי להבין את זה, נלמד עוד סיפור מהגמרא יפה. בטח אתם מכירות אותו. הגיע יהודי, הגיע גוי, לשמי, ואומר לו, תגייר אותי, ערב טוב, גייר אותי שאני עומד על רגל אחת. גייר אותי שאני עומד על רגל אחת. מה עושה שמי? מי מכירה את הסיפור? לוקח את אמת הבניין, לוקח איזה קרש שיש לו מהבניין, ומסלק אותו, אומר לו, לך מפה, לא יכול לעזור לך. מה זאת אומרת ללמוד את כל התורה על רגל אחת? הוא הולך להילל. אומר להילל, למדני את כל התורה על רגל אחת. מה הוא אומר לו? מה ששנוי עליך, לחברך לא תעביד, לחברך לא תעשה. מה ששנוי עליך, יש פה בסיפור הזה אפשר ללמוד אותו, רק את הסיפור הזה, אנחנו יכולים לשבת עליו שני שיעורים. אבל אנחנו ניקח נקודה. לא מבינה את הסיפור, הילל הזקן, שמי, מה הוא אמר? הווי מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. שמי אומר, זה כתוב בפרקי אבות. איפה סבר פנים יפות שלך, שמי? וגם אם אתה רוצה להגיד למישהו, אדוני, אי אפשר ללמוד את כל התורה על רגל אחת, למה אני צריך לסלק אותו באמת הבניין? מה זה כאילו? אין לך סבלנות להגיד, סליחה, ככה לא לומדים תורה? מה זאת אומרת? לסלק אותו ולהגיד, לא. וגם מה לימד אותנו הלל? בזה שהוא אמר, מה ששנוי עליך, איך זה קשור? איך מה ששנוי עליך מתחבר ללמד את כל התורה על רגל אחת? לא מובן. אז מה זה עמת הבניין? כל הסיפור הזה לא מובן. אני חושבת שסיפרתי לכם את זה, על החלמאים. החלמאים פעם בחלם התווכחו מי יותר מאירה, השמש או הירח. מה אתם אומרים? הירח לא מאיר, אבל הם הגיעו למסקנה שבוודאי שהירח הוא המאיר, כי השמש היא מאירה ביום, אז זה לא חוכמה להאיר ביום. אבל בלילה, כשיש חושך, הלבנה מאירה. אבל זה בחלם. זאת אומרת, מה הם הבינו? שמה שמאיר יותר זה כשיש חושך. זכרו את המשפט הזה. מה שמאיר יותר זה כשהוא בא מן החושך. וכאן בא רבי ואומר לנו דבר מדהים. הקדוש ברוך הוא הוריד את כל עם ישראל, כתוב שהקדוש ברוך הוא הוריד את כל עם ישראל כדי שיתווספו עליהם גרים. הקדוש ברוך הוא שלח את כולנו לגלות,
כל אחד לתפוצה אחרת, כדי שנחזור לפה עם גרים. כדי שלא נשאר הקבוצה האוריגינלית שלנו. מהי הכוונה? מסבירה תורת החסידות. שכל ירידה למטה, כל ירידה לגלות, כל ירידה לחושך, כל ירידה לאתגר, היא כדי להוסיף עליה גרים. היא כדי לאסוף ניצוצות, כדי להעלות דברים מתוך החושך. אני זוכרת שהייתי פעם באוסטרליה, נסענו לברן ביי. מי שמכיר קצת את אוסטרליה, ברן ביי זה חור שבחורים. זה כאילו סוף העולם שמאלה. אין יותר סוף מזה. את מגיעה באחרי שעות מתוך מדבר של נסיעה. לא, לא, לא מדברת. זה כבר בתוך אוסטרליה. את נוסעת ונוסעת ונוסעת ומגיעה לסוף העולם. והייתי שם עם ההורים שלי. היינו עם ההורים שלי, בדיוק הבת שלי נולדה, הם באו לבקר אותנו, והיינו שם, ואז היינו שם, ואכלנו למעלה באיזה הר, ובירחנו שם, היה שם ברכת המזון, אכלנו. ואז אבא שלי אומר, תחשבו, אני לא יודע אם פעם יהודי הגיע למקום הזה. הגענו עד לחור הזה, ועד ההורים שלי שיגיעו לשם, זה כאילו, הם לא יוצאים מהשכונה לפה, מאיפה שהם גרים. אבל הם הגיעו לשם, ברוך השם, אבל אבא שלי אמר אז את המשפט, איזה מרגש. הגענו לסוף העולם לעשות ברכת המזון במקום שאולי אף פעם יהודי לא עשה שם ברכה. להעלות את הניצוצות מאיזשהו חור שירדת לשם כדי לקחת את זה משם. ובואו תראו איך אנחנו לוקחים את זה להבין גם את הירידות והעליות וגם את הפרק הזה שאנחנו נמצאים בו. אדם מול מלאך. מה ההבדל בין אדם למלאך? מלאך נקרא עומד. אדם נקרא מהלך. כיצד המלאכים נקראים? על רגל אחת. המלאכים, למה הם רגל ישרה כתוב? שיש להם רגל ישרה. מה זאת אומרת רגל ישרה? הם לא, אין להם כיפוף, אין להם ברכיים. למה אין להם ברכיים? כי אין להם התנסו, אין להם התכופפויות. הכל אצלהם ישר. מכיוון שהכל ישר, הכל הולך לפי התוכנית המקורית של הקדוש ברוך הוא. אם מלאך הוא מלאך של חסד, כמו מלאך מיכאל, הוא יכול להיות רק מלאך של חסד. כל מלאך יכול לעשות תפקיד אחד בדיוק. אברהם אבינו, מגיעים אליו שלושה מלאכים. המלאך הראשון, כל מלאך בא לעשות משימה אחת. אחד בא לבשר לשרה, אחד בא לרפא את אברהם, ואחד הגיע להפוך את סדום. זה שמרפא את אברהם לא יכול להפוך את סדום. כי הוא עומד. יש לו משימה, הוא מקיים את משימתו. הוא לא יכול לשנות את טבעו. הוא לא יכול להתכופף. הוא לא יכול לעשות קפיצות. הוא לא יכול לעשות שינויים. אין אצל מלאך דבר כזה לחזור בתשובה. אין אצלו מושג של נפילה. יש לו, זה סיפור שתמיד אני חושבת ששמעתם אותו עשרות פעמים, הוא סיפור חזק ביותר. על אותו בחור שבא לרבי מלובביץ'. והוא אמר לו, אני לא מבין בשביל מה כל האתגרים האלה בחיים. כמה ניסיונות, כמה קשיים, דברים לא יכולים להיות פשוטים יותר. למה אנחנו צריכים את המטוטלת הזאת?
למה בשביל לגדל ילד אנחנו צריכים כל כך הרבה מאמצים והצלחות ונפילות, ועוד פעם הילד מתמודד, עוד פעם מגיע לכיתה, עוד פעם מגיע לגיל מאתגר, ועוד פעם הוא צריך להתחתן, כל הזמן אנחנו באתגרים מול הילדים, וגם אחרי שהם מתחתנים, וגם כל הזמן אנחנו מול אתגרים. שואל אותו יהודי את הרבי, בשביל מה הסיפור הזה? למה שהדברים לא יהיו פשוטים יותר? אומר לו הרבי, איזה אומנות אתה אוהב? אומר, אני אוהב ציור. ואיזה צייר אתה אוהב? אומר, פיקאסו. ואיזה ציור של פיקאסו אתה אוהב? אומר, יש ציור מדהים, שרואים זוג שהולך ליד הנחל, ויש ציפורים מצייצות, ונוף, ושקיעה. וואו, איזה נוף פסטורלי. אומר לו הרבי, וכמה עולה, אני חושבת שסיפרתי את זה לפני כמה שיעורים, כמה עולה תמונה כזו? הוא אומר לו, $2,000,000. שואל אותו הרבי, ואם אני נותן לך גלויה של זה? תמונה מדויקת שצילמתי, שרואים בנוף וים וזוג שהולך וציפורים מצייצות. וזה יהיה מדויק להפלי, הרבה יותר מהאיור, מהציור. כמה גלויה כזאת תעלה? אומר, $0.5. אני לא מבין. זה כל כך מדויק וישר עולה $0.5. וזה ציור שהוא לא מדויק. עולה $2,000,000? מה קורה פה? אמר לו, רבי, אתה מבין מה זה ציור? בציור יש את כל העליות והמורדות של האומן. בציור יש את המחק שמוחק ומתעקש ולא יוצא לו. והוא הולך יחד עם החיים שלו. יש אומנים שמוכנים למכור את היד שלהם ולא את הציור. כי הם מחוברים בנפש לדבר הזה. זה ההבדל בין מלאך לאדם. מלאך הוא גלויה. זה ציור עומד. אדם יש בו את כל העליות והמורדות. יש בו את כל האתגרים. יש בו את כל המקום הזה המתמודד. המקום הזה שיכול להתעלות. עוד רגע נסביר לעומק איך קורית באמת, איך קורה באמת ההבדל הזה בין מלאך לבין אדם. נסביר את זה יותר לעומק עוד רגע. אבל לפני כן אני רוצה לחזק את המקום שדיברנו עליו עכשיו עם סיפור יפה. יש אישה שהיא גרה בבת עין. קוראים לה מרים רודוס. היא אישה שהיום היא שליחה, היא מחברת, מוסרת שיעורים, אבל אישה שבשנות ה-40, בשנות ההיפים, היא הייתה אישה שמחפשת את עצמה, שהחליטה שהדרך של ההורים לא מספקת אותה, הייתה גרה בארצות הברית, והיא מחפשת את עצמה. והיא חיפשה וחיפשה, עד שהחליטה לנסוע לאן? להודו, הודו להשם. לא הבאתי אותה, לא. הבאתי הרבה כאלה מחפשות. רגע, עוד לא שמעת סיפור. בסוף הם חוזרים. רגע. חוזרות לבת עין. מרים רודוס מחפשת, אבל היא 4 שנים נמצאת בהודו, והיא עוברת את כל סוגי העבודה זרה שם. והיא נמצאת בכל המנזרים ומנסה את כל הכתות. והיא מאושרת עד השמיים. והיא לא מוצאת שום סיבה לחזור הביתה. אבל אז אבא שלה לא מרגיש טוב, והיא נדרשת לחזור הביתה. והיא אומרת לעצמה, אני הולכת תקופה קצרה, אני אהיה עם אבא,
ואני אחזור להודו. היא נוסעת לניו יורק, נוסעת הביתה, ואז חברה שלה שהתחילה לעשות, לחזור בתשובה, אומרת לה, אולי תבואי אליי, אני נמצאת פה בניו יורק, איפה שהרבי מלובביץ', אולי תבואי, זה לא היה רחוק מהבית שלה, כאילו זה נסיעה, אבל בתוך ניו יורק, אומרת לה, אולי תבואי להיות איתי, אני נמצאת פה במכון חנה, מכון חנה זה מכון של בעלות תשובה, שהוא עד היום, פעם הוא היה מאוד מאוד חזק, והרבי מאוד מאוד אהב את המקום הזה. מכון של בעלי תשובה, של בנות שבאמת עושות עבודה. והיא נוסעת, היא נוסעת לחברה שלה. ואז היה פסח, קרוב לפסח, חברה שלה אומרת לה, תשאריתי בפסח, אין להם פסח בבית, אין להם שום דבר. תשאריתי בפסח, זה משהו חדש לשתינו, נעשה ביחד, נהיה בפסח. הרבי היה מגיע כל שנה למכון חנה בליל הסדר. לפני שהוא היה עושה את ליל הסדר בבית שלו, הוא היה נכנס למכון חנה. זה בדרך. מי שטיסה איתי בעזרת השם בקיץ, אני אראה לה. הרבי היה נכנס בליל הסדר למכון חנה, מברך את הבנות וממשיך הביתה. והרבי נכנס למכון חנה, כולם התרגשו, והיא נעתקת דום. היא אומר, מעולם לא ראיתי פנים כאלה טהורות. אחרי כל התומעה שהיא ראתה להבדיל אלף אלפי הבדלות, פתאום היא רואה טהרה. והיא נשטפת בזיעה קרה, והיא מחליטה להישאר שם ימים, הימים הופכים לשבועות, והיא נתקעת ברוך השם, וחוזרת ליהדות, אבל באותה, וכמה שנים טובות היא במכון חנה, היא כבר בתוך התשובה, עשתה את התהליך. ואז יום אחד היא מספרת לחברות שלה את כל מה שהיא עברה. את כל המקומות האפלים, האפלים. השם נמצא בתוך הערפל. היא נמצאת, היא מספרת להם על כל המקומות המלוכלכים שהיא הייתה בהם. כל התומעה, תחשבו, זה שיא התומעה. והיא מספרת ומספרת, והחברות שלה נבהלות. אומרת לה, אנחנו יודעים איזה דרך יש לך לתקן כזה דבר. אולי בגלגול הבא תתקני את זה, והן ככה מלחיצות אותה עוד יותר. והיא, במקום לקבל חיזוק מהבנות, היא מקבלת מהן ממש רג'קטים מאוד מאוד שליליים, שאין לה תקנה, שהיא עשתה דברים בלתי נסלחים. ואז היא מחליטה לכתוב לרבי, לוקחת כמה דפים, והיא מספרת לרבי כל מה שהיא עברה, הכל, לפרטי פרטים. והיא בטוחה שהרבי הוא איש טוב, אז הרבי אולי יגיד לה מה שהיה יהיה, מה שהיה היה, תתחיל לי דף חדש, אמרה מקסימום הוא ייתן לי איזה דרך תקנה. בוא נשמע מה הרבי יגיד. היא מחכה כמה שבועות, ואז הרבי עונה לתשובה שהיא לא ציפתה. ואני אקריא לכם את המילים. הרבי כותב לה, אמרו חזל, יגעת ומצאת תאמין. וכיוון שיגעת 4 שנים למצוא את הקדוש ברוך הוא, ויגיעתך הייתה שלמה, בוודאי המצאת שלך יהיה שלם. מה אומר לה הרבי? כל המקום שהיית 4 שנים בג'יפה, זה היה חיפוש של האמת. לכן זה חלק מהתשובה שלך. הוא לא רק אומר לה מה שהיה היה. לא. זה חלק מהתשובה שלך. כי את חיפשת את הקדוש ברוך הוא. מה הוא אומר לה? הקדוש ברוך הוא נמצא איתך בתוך תומתך, איתו בכל צרתיו. הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בנפילה. הוא אומר לה רבי, יגעת, שמה זה היגיע, שמה חיפשת את אלוקים. זה לא, וואו, אין לך תקנה, איזה ימים עברת, צריכה עכשיו גיהנום של שלג וגיהנום של... לא, זה לא מה שהרבי אומר לה, את חיפשת את אלוקים, הלכת למקומות לא נכונים.
אבל זה היה חלק ממסע החיפושים, אז זה חלק מהתיקון שלך. מה אנחנו לומדים מהסיפור החזק הזה? מה אנחנו לומדים? לפני שאני אגיע לסיפור של שמאי, נחזק את הנקודה שאנחנו מדברות עליה. יש לנו בעולם עליות וירידות כחלק מהיותנו אדם. אדם, בן אדם יש לו עליות וירידות. אממה, במה אנחנו שונים מחיה? שכל. לחיה אין שכל, מה אתם אומרים? יש להם שכל? שכל, אה? שפה. בחירה. מי אמרה בחירה? שרה. נכון? אז בואו תראו. יש הבדל, התחלנו את זה בשבוע שעבר, יש הבדל בין אדם, בין המדבר לחי. החי נמצא בדרגה פחות מהמדבר, נכון? ברור. למה? כי למדבר יש כוח בחירה. גם לבעל חיים יש שכל. אבל מה אנחנו רוצות להדגיש? המלאך, איך נקראים המלאכים בתפילה? שרפים וחיות. הקודש. המלאך נקרא חי. המלאכים, כתוב שהיה להם פני שור. המלאכים מכונים אצל יחזקאל הנביא, כשהוא רוצה לתאר מלאכים, הוא מתאר אותם כבעלי חיים. לא המלאך שאנחנו מכירים. עזבו את הפנים. אני באה להגיד משהו אחר. במה דומה להבדיל? החי והמלאך. אני אסביר. החי, בעל חיים, אמרנו שהוא פועל לפי הטבע שלו. אם הטבע שלו הוא אכזרי, הוא פועל באכזריות. אם הטבע שלו זה רחמן, הוא פועל ברחמנות. מה שהטבע שלו, כך הוא פועל. אי אפשר לשנות אותו. הוא לא יכול להשתנות. בן אדם יכול להשתנות. בעל חיים לא יכול להשתנות. אתה יכול לאלף אותו ברגע אחד, הוא חוזר למקורו. נכון? זוכרו את הסיפור של רבי יונתן אייפשיץ? עם החיות, נכון? זוכר עם החתולים? עם האכבר, נכון? לא זוכרות? אני אספר לכם עוד פעם. עם האכבר, כן, עם החתול, זה ביחד. חתול ואכבר, טום וג'רי. רבי יונתן אייפשיץ היה פעם ויכוח בין רבי יונתן אייפשיץ לבין החכמים באותה תקופה. הבישוף שם רצה להקות ברבי יונתן, אז הם באו ואמרו לו, אנחנו יכולים לאלף בעלי חיים. אין כזה דבר שאתה אומר שבעל חיים לא יכול להשתנות, אנחנו יודעים לאלף. אמר להם, אוקיי, אמרו לו, קחו כך חודש, אתה תוכיח את שלך, אתם את שלכם. רבי יונתן אייפשיץ חזר לבית המדרש, שכח מהם, ונכנס ללימוד שלו, שכח מהם בכלל, לא זכר אותם. הם ישבו, אילפו קבוצה של חתולים להיות מלצרים, ומאלפים אותם, ומאלפים אותם, ורבי יונתן אייפשיץ לא זוכר מזה לכלום, ממשיך את חייו כרגיל, ואז מגיע רגע האמת, ופתאום קוראים לרבי יונתן אייפשיץ, יש עכשיו את הוויכוח הגדול, בוא, בוא, בוא. הוא סוגר את הקופסה של הטבק שהייתה לו לידו, והוא יוצא לוויכוח, שם את הקופסה בכיס, ויוצא. הוא מגיע למקום הוויכוח, מאות אנשים, כולם רוצים לראות איך הם מפילים בפח את רבי יונתן אייפשיץ, הנה אנחנו נראה לך. ופתאום לכל שריקה נכנסים לתוך האולם, מלצרים עם מגשים וכוסיות ויין, והם מוזגים יין, וכולם מתרגשים, וואו, וואו, ופתאום רבי יונתן אייפשיץ אומר, מה אני עושה עכשיו?
הוא פתח את הקופסה, לתוך הקופסה היה עכבר, קפץ עכבר, הוא לא זוכר מתי, אבל הקדוש ברוך הוא עוזרו, הוא פותח את הקופסה כדי להשן, כדי לחשוב מה לומר, וקופץ משם עכבר, והחתולים רק רואים את העכבר, זורקים את המגשים, ורצים לתפוס את האותים על השלל המיוחד. בנות, אמר להם רבי יונתן, הנה, הוא אשר אמרתי. חיה, בעל חי, הוא הולך לפי הטבע שלו. כמו שאמרנו, אם טבעו אכזרי, הוא לא יכול להשתנות. בן אדם, בנות, תזכרו את זה. אדם יכול להשתנות. מאיפה יש לי הוכחה שאדם יכול להשתנות? אדם יכול לעשות תשובה אמיתית. אדם יכול לשנות את אורו. אדם יכול לשנות את כל ההתנהגויות שלו. ועכשיו נלמד משהו חזק ביותר. למה האדם הוא מעל למלאכים? אמרנו שגם המלאך הוא הולך לפי הטבע שלו. אם הטבע שלו זה גבורה, אם הוא גבריאל, אז הוא הולך עם גבורה, ואם הוא מיכאל, אז הוא, התפקיד שלו זה חסד, ואם הוא רפאל, אז הוא בא לרפא. אז לכל מלאך יש תפקיד. ויש לו תפקיד אחד, וזה הטבע שלו, ולא יותר. אבל אנחנו בעצם תלויים במלאכים. כי אם אנחנו רוצים את רפואה, אנחנו צריכים את מלאך רפאל. בעל התניא בא ואומר לנו, אתה יהודי, מפעיל את המלאך. אתה גורם למלאך להיווצר. המלאך הטוב או חלילה ההפך. הכוח בידיים שלנו לייצר את המלאך שיפעיל אותנו. רבי נחמן מברסלב אומר, נפרעים מהאדם מדעתו ושלא מדעתו. מה הכוונה? איך נפרעים בשמיים חס ושלום מאדם? מדעתו. מה זה אומר מדעתו? שימו לב איזה פירוש מדהים, בנות, שנזכור לפני שאנחנו מוציאים מילה מהפה. הקדוש ברוך הוא לא חורץ את גורלנו עד שהוא שומע איך אנחנו חורצים את גורלנו בפה שלנו. בוא ניתן לזה דוגמה. דוד המלך, הוא חוטא, אסור להגיד שזה דוד המלך חטא, אבל דוד המלך יש את הסיפור של בת שבע. מגיע אליו נתן הנביא ומספר לו את כבשת, משל כבשת הרש. מכירות את המשל? ניגש אליו ואומר לו, היה לבן אדם כבשה אחת, ואיש אחר היה לו הרבה כבשים, והוא לקח את כבשת הרש. מה אמר לו דוד המלך? דמו בראשו. דוד המלך חורץ את מי? את גורלו שלו בפה. באותו רגע, הקדוש ברוך הוא בא נתן הנביא ואומר לו, אתה הוא הגזלן. אתה לקחת לאוריה חיתי, אישה אחת שיש לו, את בת שבע. נפרעים מהאדם, מדעתו, ושלא מדעתו, זה לא בדעתך. מגלגלים לך סיפור שפתאום את צריכה להביע את דעתך. שמעת מה קרה לזאת וזאת? ואנחנו חורצים את גורלם של אחרים. אומר לנו רבי נחמן, חרסת את גורלו של השני? הקדוש ברוך הוא, לפי זה פוסק לך את דינך, תיזהר, תלמד זכות, כי אנחנו יוצרים את המלאכים, אנחנו מעל המלאכים, וכשאנחנו חורצים בפינו, כתוב שהקדוש ברוך הוא, לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? תגידו לי אתם, קודם כל נותנים דין או קודם כל חשבון? מה יותר נכון? דין.
קודם כל עושים חשבון, ואז פוסקים את הדין. נכון. במדינות טוטליטריות, קודם כל פוסקים דין, ואז דואגים שיהיה חשבון כזה, כן? נכון. אבל הקדוש ברוך הוא, שהוא כל אמת, מה זאת אומרת לפסוק? קודם כל אתה פוסק את הדין, ואז אתה אומר מה אחרי, קודם כל אתה אומר, ניתן דין, אחרי זה אתה עושה איתנו חשבון. איך זה עובד? אוקיי, גם זה נתון, זה גם זה מתאים. אומר לנו רבי נחמן, סוגרים איתך חשבון, סוגרים איתך דין, לפי איך שאתה דן אחרים. כמו שאתה דן אחרים, יהיה החשבון איתך. זאת אומרת שאנחנו צריכים תמיד, תמיד, להיזהר בלשוננו, ולפני שאנחנו חורצים גורלות של אחרים, לדעת שכך הקדוש ברוך הוא שומע אותנו. כי לפעמים אנחנו שומעים שקרה למישהו משהו, מה אנחנו מתחילים להגיד? טוב, זה בגלל שהוא עשה את זה ואת זה. זה מגיע לו, הוא לא שומר כך וכך. אז בואו נזהר בלשוננו. אין לנו מושג בדין ובחשבון, ונשתדל תמיד לחרוץ. אבל בואו נחזור. האדם הוא מעל המלאך. האדם הוא פוסק דין והמלאך עושה. הקדוש ברוך הוא בא ואומר לנו, יש בידיים שלך אפשרות לחרוץ את גורלך בפיך. אתה יוצר את המלאך הטוב. אתה יוצר את מלאך האמת, ואתה שונה מהמלאך. המלאך הוא עומד ישר, הוא לא מתכופף, הוא גם לא יכול לקפוץ. אתה יכול לקפוץ ולהתכופף. אתה יכול ליפול ולקום. אתה יכול להתמודד ולהתעלות. כי הנפילה שלך היא מקפצה בשבילך. כי הנפילה שלך היא חלק מהקפיצה. עמוק? בסדר? בנות, בואו נבין מה שאמר שמאי. מה שמאי אמר? שמאי אומר לו, לאותו גוי, אתה רוצה ללמוד את כל התורה על רגל אחת? אתה רוצה ללמוד תורה ושלא יהיה נפילות, שלא יהיה ירידות, שלא יהיה צניחות. אתה רוצה שהכל ילך חלק, כי אני מקבל עליי את התורה. לקח את אמת הבניין ואומר לו, אתה סותר את הבניין. איך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, זה ההפך מזה. כי הקדוש ברוך הוא ברא עולם של עליות וירידות. הקדוש ברוך הוא רוצה שנרד ונעלה. הקדוש ברוך הוא לא ברא עולם ישר. עולם ישר זה עולם של המלאכים. לכן שמאי אומר, אני לא יכול ללמד אותך. בום! זה שובר את אמת הבניין. זה לא איך שהבניין הזה בנוי. הבניין הזה בנוי מעליות וירידות. מה אומר לו הלל? מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך. איך אתה הגעת למצב שאתה רוצה להכיר את היהדות וללמוד עליה? איך הגעת לזה? כי מישהו ירד אליך. איזשהו יהודי הראה לך. איזשהו יהודי, ראית את העם היהודי, הם ירדו אליך כדי לאסוף אותך משם, כי אנחנו יודעים שכל גר שמתגייר יש בו ניצוץ. בדרך כלל גרים לא מתגיירים סתם. יש בהם משהו רוחני שרוצה את האמת הזאת. כמובן אנחנו מדברים על גרי צדק. אז הוא אומר, איך אתה עולה למעלה? כי מישהו ירד לאסוף אותך. אז מה ששנוי עליך, אתה רוצה עכשיו להיות ישר ולא לרדת? אי אפשר. צריך לרדת כדי לאסוף עוד אחד. כל עוד לא הגענו אל הגאולה, אנחנו צריכים לאסוף את כולם.
שימו לב למשהו מדהים. משה רבינו, אמרנו מקודם, הוא שיבר את הלוחות. ואמרנו, איך הוא יכל לשבר לוחות כאלה? והקדוש ברוך הוא אומר לו, לך רד כי שיחת עמך. לך רד. מה הוא אומר לו? אתה רוצה להעלות את העם הזה? שימו לב, אני אסביר את זה יותר. משה רבינו משבר, ובאותו רגע הוא אומר לקדוש ברוך הוא, עכשיו גם אני עשיתי חטא. אני שברתי את הלוחות. עכשיו אני ועם ישראל חוטאים. אם אתה רוצה למחות אותם, מכני נא מספרך אשר כתבת, תמחוק גם אותי, גם אני חטאתי. שואלים המפרשים, מה החוכמה בזה? מה, אתה צריך לרדת כדי... מה עשית פה? למה אתה צריך לחטוא? למה אתה צריך לשבור את לוחות הברית שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא? אז עכשיו אנחנו מבינות. משה רבינו אומר, אני יורד אל העם, לך רד. אל תשאר על האולימפוס. אתה רוצה לעזור למישהו, לפעמים צריך לרדת לחושך, ליפול. יחד איתו, כדי להרים אותו, כדי להעלות אותו. ומיד אחרי שכתוב לך רד, כתוב, הראיתי להם את זה בשבת, זה מדהים, כתוב מיד משה רבינו, עלה, עלה, כתוב שם משה, עלה, כי אני מעלה איתך את כל העם לארץ ישראל. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, אחרי הנפילה של משה רבינו, שהוא אומר, לך רד, משה רבינו אומר, אני יורד, כדי להעלות איתי את עם ישראל. זה כמו המשל שסיפרתי להם בשבת, סיפרתי לבנות מי הייתה פה בשבת? על אותו? אוקיי, זה רק את, אז נשמע את זה פעם שנייה. המשל גם הוא של רבי נחמן מברסלב. המשל של אותו בן מלך, שהחליט שהוא אינדיק, שהוא תרנגול עודו. הוא החליט שהוא תרנגול עודו. הוא הוריד את בגדיו, הוא התיישב מתחת לשולחן, והתחיל לנקר ממה ששלחו. והוא משמיע קולות של תרנגול עודו. וכולם מנסים להרים אותו, ואף אחד לא מצליח, הוא לא מוכן להתרומם. ומביאים את הרופאים, ומביאים פסיכיאטרים, ומביאים פסיכולוגים, ואף אחד לא מצליח להרים אותו מכיסו. ואז מגיע חכם אחד, אומר, אני רוצה להעלות אותו. תנו לי לטפל בו. תנו לי לטפל בו, תשחררו כולם. הוא מוריד את הבגדים שלו. הוא יושב מתחת השולחן. שואל אותו הילד, מי אתה? אמר לו, אני תרנגול עודו. אמר לו, איזה יופי, גם אני תרנגול עודו. ושניהם השמיעו קולות, ושניהם אוכלים מהפירורים, ורק הוא ביקש, תשלח לי פירורים, שלחו לי פירורים יותר גדולים. כן? והוא יחד איתו יושב מתחת לשולחן, ועוברים כמה ימים, ואחרי כמה ימים הוא לובש חולצה, אז אומר לו הילד, אתה לובש חולצה? הוא אומר, כן, תרנגול, עוד הוא יכול ללבש חולצה? הוא אומר, אוקיי, אז גם אני אלבש חולצה. אז הוא לובש חולצה, ועוברים כמה ימים, והאדם החכם לובש מכנסיים, והוא אומר לו, תרנגול עודו לובש מכנסיים, אומר, כן, אין בעיה שתרנגול עודו גם ילבש מכנסיים, אז אני לובש מכנסיים. והוא לובש את המכנסיים. ואז הוא אומר לו, הוא מתחיל, יושב ליד השולחן, ומתחיל לאכול. בתחילה את הפירורים על השולחן. הוא אומר לו, מה זה, אתה יושב על השולחן? אומר, כן, אפשר להיות גם תרנגול עודו וגם לשבת ליד השולחן. וכך בקיצור הוא מחזיר אותו אל המקום הטבעי והבריא לו. מה הוא עשה? הוא ירד. הוא הלך למקום הנמוך. היכולת הזאת לרדת ולעלות היא היכולת הכי אנושית. היא היכולת שבעל התניא מדבר עליה של כל יהודי להאמין בשינוי. להאמין בתיקון. להאמין שכל נפילה שהייתה לי אני יכולה להעלות ממנה ניצוצות. כל נפילה שאנחנו עוברות בחיים, היא באה בשביל לתקן עולם במלכות שקי. היא לא מגיעה לחינם. היא מגיעה להפוך ולהעלות את הגרים, להעלות את הניצוצות,
להעלות את הטוב הגנוז הזה. כי זה בעצם מה שיביא לנו משיח. כשיסתיימו עבודת הבירורים, יבוא משיח. למרות שהרבי הקודם כבר אמר שהסתיימה עבודת הבירורים, שכבר אספנו את כל הניצוצות. אבל אנחנו עדיין מחכים כל יום לראות את ותחזן עינינו בשובך לציון. אז עבודת הבירורים זה העבודה הזאת לרדת למקומות הנמוכים ולהעלות ניצוצות. זאת הסיבה שהרבי שלח שליחי חב"ד לכל מקום בעולם כדי להעלות משם, לא יידח ממנו נידח, אמר הרבי, שכל יהודי שנמצא באיזשהו חור בתבל יוכל לקבל מענה ולהתחבר לנקודה היהודית שבו ולצאת מהכלא הרוחני שהוא נמצא. וזאת הכוונה של עבודת הבירורים, זה לרדת לגלות. צריכים לרדת, לפעמים צריכים לגור, יהודים צריכים לעזוב את ארץ הקודש בשביל לגור בחול, לצערנו. בשביל מה לעשות? להעלות משם יהודים, להביא אותם לאבא שבשמיים, לחבר אותם, להראות להם מה הם מפסידים, להראות להם מה המקום האמיתי שלהם. כי בעצם הרבי אומר לנו, הנפילה הזאת היא חלק מהצמיחה. והמקום של האדם, שהוא שונה מהחי, שהאדם יש לו יכולת בחירה, יש לו יכולת להאמין שאפשר לתקן, יש לו יכולת להאמין שהתיקון הוא דווקא במקום החשוך, כמו שאמרו חכמי חלם, במקום שלא מאיר, שמה זה העבודה. זה המקום שמאיר בסוף, זה המקום שמחבר אותנו לצאת מהמקום הזה, ואז הנשמה מאירה. ואז מגיעים לשיא של היכולת שלנו. האדם הוא יצור שכלי. ומכיוון שהאדם הוא יצור שכלי, הוא לא יכול להישאר בטבעי שלו. זוכרים שדיברנו על זה בשבוע שעבר? בשבוע שעבר אמרנו שיש ליהודי חלק טבעי. אני אוהבת את הקדוש ברוך הוא. אישה יכולה להגיד, אני אוהבת את בעלי. טבעי, היא לא חושבת על זה. מהרגע שהתחתנה איתו, היא לא חושבת גם אם היא אוהבת אותו או לא אוהבת אותו. היא חיה. למה זה לא מספיק? למה אני לא יכולה לחיות בתחושה שאני אוהבת את בעלי? זה יושב שם, כן? לא אמרתי שאני לא אוהבת אותו. אני אוהבת אותו. למה זה לא מספיק? זה כאילו הטבעי שלי. אז הכל בסדר. אני אוהבת. אומר לנו בעל התניה, יהודי לא יכול להישאר בטבעי. כשזה נשאר בטבעי זה כמו חי. זה לא כמו מדבר. מדבר שהוא מתבונן ומעמיק ובוחר בזה. את בוחרת בבעלך כל יום מחדש, כל יום מחדש. אז האהבה היא אחרת, אז הקשר הוא אחר, אז החיבור אחר לגמרי. איך אני יכולה לבחור כל יום מחדש? כשאני מתבוננת, כשאני מעמיקה בקשר. אם אני לא מתבוננת, זה יישאר קשר טבעי. אבל מה אמרנו על רבי חייא? הוא מצא את הטוב, אני יודעת שאת צוחקת. הוא מצא את הצחוק, את הצחוק. הוא מצא את הטוב בתוך אשתו שהייתה קלפתה, אומרים בערבית. בנות, היה, אני מספרת לכם כל הזמן סיפורים על החסיד רב מנדל פוטרפס. כמו שסיפרתי לכם גם בשיעור שעבר, יש לו משלים, הוא אמיתי, אמיתי, בוודאי. רב מנדל פוטרפס, הוא היה משפיע של בעלי, מה זה אמיתי? הכי אמיתי שיש. רב מנדל, רב מנדל, רב מנדל, לא, לא מזמן. לא, הוא נפטר שנה אחרי, לפני 31 שנה בדיוק. כן, הוא התחיל מהרבי הרייץ, ואחרי זה היה חסיד של הרבי. אז רב מנדל פוטרפס, החסיד המיוחד הזה, היה יהודי מאוד מיוחד, הוא היה משפיע בכפר חב"ד, זה
אבל הוא היה לפני כן בבתי סוהר ברוסיה. אז שלום. רמדל פוטרפס אמר משל מאוד יפה על בעל חיים שנקרא בונה. זה מחרסם, אחד המחרסמים. יש לו אופי שהוא מחרסם מאוד מיוחד. הוא יוצא בבוקר לעבודתו ובונה את הקן שלו. אבל הוא יוצא בבוקר, בוודאי, ברוכה הבאה. סלחתי. ברוכות הבאות, הנה יש פה כיסאות, אפשר לשבת. אותו בעל חיים, אותו בעל חיים מחרסם, יש לו אופי מאוד מיוחד. הוא יוצא בבוקר לעבודה שלו, והציידים אוהבים אותו. למה הם אוהבים אותו? כי הוא, כשהוא חוזר הביתה, למקום שלו, לקן שלו, הוא חוזר בדיוק על אותו מסלול שהוא הלך. אז בבוקר הם מסמנים את צעדיו, ובערב הוא חוזר הביתה, והציידים מחכים לו. אומר רב מנדל פוטרפס, הבונה הזה, הוא הולך בבוקר לעבודה, וכשהוא חוזר הוא רואה את הציידים, והוא עדיין הולך על המסלול, והוא בוכה, והוא הולך על אותו שביל, והוא לא זז מהציידים, והוא לא בורח אחורה, כי לפי הטבע שלו, זה המסלול. הבונה חי בנערות, אבל הוא לא... בנערות, נכון, אבל הוא יוצא כל בוקר מהנערות, ובונה את הקן בחזרה בנער, נכון? הוא בונה את הבית שלו בנער, נכון? אז אותו בונה, בדיוק, אבל בבוקר כדי להביא עצים, הוא אוסף את העצים וחוזר אל הים, נכון? בנות, הדבר המדהים פה, שרב מנדל רצה לתאר את היצר הרע שלנו, שלפעמים אנחנו רואים שאנחנו מתנגשים בקיר, אנחנו ממשיכים ללכת. אתה יודע שאתה מתנגש בקיר? אתה בן אדם. תזוז. תבחר אחרת. תשנה מסלול. אל תהיה בוק. אתה לא חי. בעל חיים הולך, הוא הולך לתוך הסוף שלו. אבל אנחנו בני אדם. לנו יש את כוח הבחירה לבחור אחרת. לנו יש את היכולת לעצור, לנשום ולבחור אחרת. וזאת העבודה שלנו. לכן זה משל מאוד חזק, מאוד מאוד חזק, שכל אחת יכולה לקחת אותו ובאמת רק איתו לישון עליו. איך, באיזה מקומות אני תקועה ואני מתנהגת כמו בעל חיים. אני מתנהגת במקום הטבעי שלי כאילו, אבל הוא המקום החי שלי, לא המקום המדבר. מדבר לא הולך על אותו מסלול. הוא משנה, הוא עושה, הוא פועל אחרת. אל תהיה חי, אל תהיה מלאך. תמיד אנחנו אומרים שמלאך זה שיא השלמות. היום אנחנו למדנו שאנחנו מפעילים את המלאכים. מהי הגדולה והיכולת שלנו להשתמש. הרסתי לך? אני חייבת להגיד, את הרסתי במהלכים. אני כל הזמן אמרתי, תתפללו, תלכו לפה, תבואו לכאן, ולא יש שם עובדים. והם רק למטרה מסוימת. אבל הם למטרה טובה. אבל את יכולה להוריד איזה מהלך שתבחרי לפי העשייה שלך. אז את... אז הנה, את רואה? בשביל זה הגעת לפה. המהלכים הם בוודאי נמצאים, הם קדושים. הם שרפים, השרפים נמצאים בדרגה יותר גבוהה, לא נכנסתי לכל זה. אנחנו נלמד את זה שבוע הבא שנדבר על עולם האצילות. האמת שלא סיימנו היום, אה? מלאכים טובים, למה לא? השם הטוב ישלח מלאכו לפניך, נכון? בטח, אבל זה מה שאנחנו יוצרים, מלאכים טובים, זה התפילה שלנו. שכל מלאך טוב שאתה יוצר, כתוב מלאך על אחד מני אלף. להגיד לאדם יושרו. המלאך יכול להציל אותנו מאלף מלאכים רעים. כשאתה עושה מלאך אחד טוב, איזה מלאך טוב אתה עושה? כשאתה עושה את זה בהתבוננות. כמו שדיברנו בשיעור שעבר, כשאתה עושה את זה בעומק, בבחירה, בהתבוננות, בלימוד תורה, אתה בונה מלאך שהוא יכול לשרוף את כל המלאכים הרעים. אוקיי? זה היכולת שלנו מה לייצר. כשאנחנו אומרים ברכה, אנחנו מייצרים מלאך טוב. כשאנחנו אומרים אמן, אנחנו מייצרים מלאך. אחד מלאך נוצר.
אוקיי? וכשאנחנו אומרים אמן יש מרבה, נוצר מלאך טוב. יש חשיבות למילים האלה, כן? אז בנות, למדנו היום שצריך להשתנות, בואו לא נהיה בונה, בואו נבנה. ונדע שיש לנו כוח לפעול ולעשות. בעזרת השם ניפגש בשבוע הבא, אמן. בערב נשים מיוחד במינו, כל הכבוד. מי שנרשמה הרוויחה, מחר בבוקר המחיר עולה, מחר בבוקר, ויתרנו לכם על עוד יום. עד מחר בבוקר, בתשע בבוקר, הייתי משנה. אז את שואלת האם כל בן אדם יכול להגיע לשינוי הזה? האם השינוי הזה הוא בר ביצוע לכל אחד? אני רוצה לספר לך סיפור. היה חסיד, לא חסיד, היה יהודי, מאוד מיוחד, פרופסור ולוול גרין. סיפרתי לכם עליו כמה סיפורים, אבל זה אנשים שתמיד אני הולכת איתם. הוא היה מדען בנאסה. הוא היה אדם מאוד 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 מיוחד, אבל הוא התחיל מדרך מאוד רחוקה. לא הכיר דבר ביהדות. אני לא אספר את כל הסיפור שלו, סיפרתי אותו במהלך השיעורים, בסיפור קצר אחר. כשהוא התחיל את המסלול שלו, הוא הכיר את השליח, הרב משה פלר, השליח של מינסוטה, ומשה פלר אומר לו, אתה נוסע למזרח הרחוק, אני רוצה לבקש ממך משהו, לפני שאתה טס, בבקשה תזמין אוכל כשר למטוס. הוא אומר, אוכל כשר, אני לא אוכל אוכל כשר בבית. למה שאני אזמין אוכל כשר? הוא אומר לו, אני מבקש ממך, אם ידעו שוולוול גרין הזמין אוכל כשר, זה מאוד יעזור לי בהשפעה שלי על הצעירים פה, תעזור לי בהשפעה, מה אכפת לך? מה אכפת לך להזמין אוכל כשר? בעצם ממך זה לא ייקח שום דבר, אתה תקבל את המנה שלך, בסדר? ולוול גרין, אתה יודע מה הוא, אלא, בשבילך, אתה רוצה אני אזמין, אתה נודניק אבל אני אזמין, כל פעם מדבר ככה לשליח. והוא מזמין מנה כשרה. הוא מגיע הטיסה ויש לו תחנת ביניים בתוך ארצות הברית, ומשם הוא נוסע למזרח. הוא עולה למטוס ומחלקים את כל המנות, הוא קורא לדיילת, למה אני לא קיבלתי? הוא עושה לו, וואו, יש לנו תקלה, פרופסור, כולם הכירו אותו, סורי, סורי, אין מנה כשרה, לא הזמנו. אבל הוא, מה אכפת לו? תביא את מנה לא כשרה, אבל לא היה לו נעים. אחר, אם אני אגיד, תביא מנה לא כשרה, פדיחה. הוא אומר, מה לי ולזה? אני לא אוכל כשר בבית. מה הוא רוצה ממני, הרב המעצבן הזה? והוא ככה מתעצבן. הוא אומר, אני רק מגיע לשדה תעופה, אני עוטה שם על כמה נקניקיות, הוט דוגס כאלה, ואני מראה לרב הזה מה זה. הוא לא יערוס לי ככה את החיים. שש שעות טיסה, הוא עומד ומתעצבן. פרופסור או פרופסור צריך לאכול, ויורד מהטיסה, ואתם יודעים, לפעמים שאתה טס, אתה בדרך כלל לא מספיק לאכול לפני כן, והמתנות ושדה תעופה, כל אחד יודע, מגיעים למטוס מעולפים. בקיצור, הוא יורד מהטיסה, אומר, אני רק יורד, הוא יורד, הוא רואה הוט דוגס, אוקיי, זה ביוק בשבילי, נקניקיות, אני אזמין שלוש, אבל לפני כן, הלב שלו והמצפון לא נותנים לו, הוא אומר, אני אתקשר לרב משה פלר, ואני אגיד לו שאני קונה נקניקיות. אז הוא לוקח את הטלפון ואומר לו, תקשיב את האידיוט, מה שעשית לי, אני לא אכלתי בגללך, יש לי פה עכשיו עוד 10 שעות טיסה, ומה אתה חושב שעוד 10 שעות אני לא אוכל בגלל השטויות שלך? מה לי ולאוכל הקשר? והוא ככה צועק עליו. והרב משה פלר נשאר רגוע, ואז הוא אומר לו, יהודי הוא יותר נעלה מן הקניקייה. וגם אם באמצע הלילה הוא רעב, הוא יכול לשלוט ברצון שלו ולא לאכול את הנקניקיה. הוא לא תפסיק לבלבל שטויות, 3 נקניקיות, הוא צועק ככה למוכר, 3 נקניקיות הוט דוגס, בבקשה עכשיו. הוא מזמין את הנקניקיות, אבל הוא עוזב את הסטנד, הוא לא לוקח אותם. הוא משלם ומשאיר אותם על ה... על הבמה, על הדוכן, והוא הולך לקנות תפוח. וככה מתחילה דרך התשובה שלו. המילים של הרב זיזהו אותו. תשובות יש להם, כן? נשארים שלבים לכל ה... ברוך השם, כי הם מחוברים למעלה. חברות יקרות, כל אחד מאיתנו יכול להגיד, מי אמר שאני יכול להשתנות? זה כבר כל כך טבוע בי.
זה כל כך מושרש בי, זה כל כך דפוק בי. מה כבר ישתנה בי? הכל תלוי ברצון שלנו. המדבר, האדם הוא מוח שליט על הלב. כל מה שבעל התניה עושה לנו בספר הזה, הוא מלמד אותנו להשליט מוח על הלב. כי הלב שלנו אומר, תשמע, זה מתאים? לא. הוא בן אדם, משכיל. מה אני? תביא לי עכשיו את הנקניקייה, תעזוב אותי מהשטויות. מה עכשיו אני אגיע לחתונה ותגיד לי לא לאכול? נראה לך שאני יכולה להגיע לחתונה ולהתחיל לבדוק ולשאול מה הכשרות פה? זה לא נעים לי בכלל. ואת רואה לפעמים אנשים שכאילו, וואי, לשאול מה הכשרות הם הופכים, הבטן שלהם מתהפכת. אין בושה בזה. יש לי בחירה. אם היית אלרגית למשהו, היית אוכלת את זה, היית בודקת 10 פעמים. ואם את רגישה לגלוטן, את תבדקי את הגלוטן, אז מה הבושה להגיד שאני אוכלת כשר? ומה הבושה להגיד שאני לא יכולה לנסוע למקום כזה וכזה, כי זה לא המסגרת שמתאימה לי? זה רק הרצון שלי. וכל יהודי שהשכל שלו, אתה, הראש שלך עומד מעל הלב, אז אתה יכול. מי שהשכל והלב שלו על אותו לבל, כמו בעל חיים, הוא לא יכול. אבל אם הראש שלך עומד מעל הלב שלך, אתה יכול. כי זהו מוח שליט על הלב. גם על הרגשות. גם, זה הרגשות, גם על הרגשות, בוודאי. נכון, פחד, תראי, פחד זה אחד הרגשות היותר מורכבים, כי פחד זה רגש שמלווה את כמעט כל אדם. מה זה לשלוט על הפחד? זה לא לפחד? לא. יש דברים, בנות, יש דברים שפחד הוא דבר טבעי. אמא מפחדת על הילדים שלה. זה טבעי, אבל מה אני עושה עם הפחד הזה? האם זה גורם לי להגיד לילדים, אתם לא יוצאים לשום מקום, כולם נשארים איתי בבית? למשל, היה בקורונה תקופה שאני יודעת שיש אנשים שלא יצאו, לא הוציאו את האף החוצה, לא יודעת כמו במלחמה. אני יודעת שיש אנשים שלא יצאו תקופה מאוד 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 ארוכה. האם שיש פחד זה משבש אותי, זה משבית אותי, משתק אותי, או שאני פועלת, יש לי חשש בלב ואני עובדת על זה. אני מפעילה מוח על הלב ומסבירה לעצמי שאני בידי השם, שיש לי ביטחון בהשם, בעזרת השם, בלי נדר, בלי נדר. כשאנחנו נסיים את ספר התניא, אנחנו היום בפרק למתת, ואנחנו נגיע לפרק נון ג' נסיים את ליקוטי אמרים, נעשה בעזרת השם מסיבת סיום גדולה, ואחרי זה אני רוצה שאנחנו נלמד את שער הביטחון של רבינו בחיי, שהוא באמת הרבי, ובכלל זה כתוב שרבינו בחיי, הכוח של הלימוד שלו, של לשלוט ולשים ביטחון בחיים שלנו, ביטחון בהשם אמיתי, ביטחון למרות הכל, למרות שיש דברים מפחידים. אני יודעת על אמהות שהילדים שלהם נמצאים בעזה. הן פוחדות? אני יכולה להגיד להם, אל תפחדו? לא יכולה להגיד להם, אל תפחדו. זה מפחיד. נכון? אבל אני יכולה להגיד להם, בואו תהיו בביטחון. תחשבו טוב. תחשבו טוב. בעזרת השם, השם ישמור על כל החיילים שלנו. שכולם יחזרו בריאים ושלמים לאמהות שלהם ולילדים שלהם. וכל אחד במקומו. ביטחון בהשם זה לבטוח שאני בטוחה שהשם יעשה טוב. זה לא קל. לא אמרתי לך שזה קל, זה לא קל לי. אני לא מדברת כל אחת איפה שהיא. גם לי זה לא קל. אבל זה עבודה. אנחנו מה אמרנו? באנו לעולם הזה לעבוד. כי זה העולם. העולם הוא לא ישר. היינו רוצים שזה יהיה פשוט. שילד גודל והולך לבית ספר והוא מצליח והוא הולך לפה ומצליח והוא הופך להיות דוקטור והוא מצליח והוא מתחתן והוא מצליח ומיד יש לו ילדים. היינו רוצים שהכל יהיה by the book, אבל זה לא מה שאומר לנו לקח את עמת הבניין, אמר זה לא הבניין חביבי, זה לא עובד. זה כמו במוניטור. נכון, בדיוק, בדיוק. בדיוק. בעזרת השם, בואו נגיד מזמור לתודה על כל כן, רק רגע, אנחנו באמת, כשהקדוש ברוך הוא יסיר כבר את כל הדאגות מליבם של כל ישראל, ויוציא אותנו מכל האתגרים, וכל הבנו את הרמז, בנית את העולם,
בעולם כזה משתולל, די מספיק, עכשיו תביא לנו משיח, מספיק לנו, אנחנו רוצים מכאן ולהבא עולם מואר, בלי אתגרים, בלי קשיים, עם ישראל עבר יותר מדי, יותר מדי, זהו. מהרגע הזה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תביא לנו את משיח צדקנו, כי די לגלות הזאת. בעזרת השם, בשורות טובות לכולם.